ממי, היום אני לוקח אותך למקום שלא ראית בחיים שלך. די, אתה רציני? יפן? פראג? פארק הקופים? לטרנקילו. מה? מה טרנקילו? אני שם כל יום. לא, ממי, אבל היום זה דייט, זה שונה. יואו, תראה את הקיר! זה גרפיטי? איזו אמנות! מה? ממי, זה הקיר הקבוע, עוד מהפתיחה, מה יש לך? לא, השולחן לזוג שהזמנתי בבקשה. בבקשה, הנה השולחן שלכם. יואו, ממי, תראה את הדלפק! מה זה, זה עץ אמיתי? הדרנו, תתאפסי, זה הדלפק הרגיל, מה יש לך? יואו, איזה יפת! אמרו לך פעם שאת דומה לטיילור מלקוב? או שאתם דומות רק בשיער? לא משנה, מהממת. בבקשה. לא, אני לא מאמינה, זה מושלם. אלון, הטלפון שלי עכשיו. פשוט עשאים, ממי. יואו, זה חמת בוטנים? מה עוד שמת פה, חלבה? גרנולה? אני בגן עדן, לאן לקחת אותי? בואי תמונה, אני חייבת מזכרת מי שהכין לי את הדבר המושלם הזה במקום הכי יפה בארץ.